מרינה ואדי, לפני זמן קצר, הוא נשבע לה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. ולכבוד החתן והכלה שהולכים לבנות בית בישראל, מרינה ואדי גבריאלוב, אני מזמין את כולם בבקשה לעשות להם כבוד, לעמוד על הרגליים ולתת להם מחיאות כפיים לכלים דומות שלנו בבקשה. אדי ומרינה, אני מבקש מהתקליטן שקט, רק המחיאות כפיים שלכם. צ'ה, צ'ה! תודה רבה על הקבלת פנים, אתם מוזמנים לשבת גבירותיי, שלא תתעייפו בתחילת הערב, כי אני צריך את כולם בריאים שלמים רוקדים עד 8 בבוקר.